בוקר טוב, אני רוצה לתת פה ביקורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10 לחברת ההובלות של דירות של עופר כהן. עשיתי השוואה בינו לבין עוד חברה. החברה השנייה אמרה שאין לה קרטונים, ואילו עופר הביא לי קרטונים מעולים, כמה שאני רוצה, וגם ההובלה שלו היא מאוד מאוד מדויקת ושומרת שלא יהיה שבירה של שום רהיט ושום כלי זכוכית. על כל קרטון רשמתי לאיזה חדר זה צריך להיות, למשל למחסן, כלי עבודה וכדומה. וכן, אני ארשום את מספר הטלפון בכותרת שלה של הסרט, וכדאי לכם, גם מחירים טובים, ואם תגידו שאתם באים ממני תקבלו הנחה. אז שיהיה לכם יום טוב, מלא נתינה לזולת, ואהבת לרעך כמוך.